טוב, אני לא יודעת כמה מכם יודעים את זה עליי, אבל אני ממש ממש אוהבת עדשות מגע צבעוניות. מבחינתי זה כמו מישהי שלובשת, מישהי שצבעת שיער, עושים ציפורניים, אז אפשר גם לשים עדשות, ואני מאוד מאוד אוהבת. ויש אתר בארץ שיש לו קופסאות מסתורין של עדשות. וזה הדבר הכי מגניב בעיניי, ולא מקבלים רק עדשות בתוך הקופסה, גם מוצרים ומוצרים נלווים לעדשות. אז אני הזמנתי מהאתר קופסת מסתורין, וזה מגיע ככה, יש סרט חמוד, ואנחנו נראה ביחד איזה עדשות מגיעות, וכמובן שיהיו מדידות, כי אני ממש ממש מתרגשת, כי הרבה זמן כבר לא שמתי עדשות צבעוניות, ואני ממש רוצה לחזור לזה, אז אמרתי, הכי טוב לחזור לזה עם קופסה מסתורין, שאין לי מושג מה יש בפנים. שזה סופר מגניב,